יש אמירה מפורסמת במסכת אבות שאומרת, במקום שאין אנשים יהיה איש. במקום שאנחנו חיים בו אין מספיק אנשים. לא רחוק מפה גר רוצח שחגגו אותו כגיבור, כילד של כולם, אני מתכוון כמובן לרוצח עזריה. אותו הפכו לגיבור. את הסרבנים שהם הגיבורים האמיתיים הופכים לכאורה לאויבים. איזו מין חברה אנחנו חיים בה שמתייחסת לרוצח כגיבור ולמי שמסרב לרצוח ומסרב לדכא ומסרב לכבוש כמישהו שהוא ההפך מגיבור. אנחנו נעמוד בכל מקום שצריך כדי להניף את הדגל האדום, אבל להניף עליו עוד דגל שהוא חלק מהדגל האדום, שאומר אנחנו לא נשתף פעולה עם פשעים, אנחנו נמנע פשעים, אנחנו לא נשתף פעולה עם דיכוי וכיבוש, אנחנו נסרב להיות כובשים ומדכאים. אנחנו נהיה אנשים בחברה שלצערנו לאט לאט מאבדת את האנושיות שלה, אבל אנחנו גם נחזיר את האנושיות הזאת לחברה, משום שאנחנו תמיד היינו שם כשהיו צריכים אותנו, תמיד היינו במקומות שבהם היינו צריכים לחזק את האנושיות ולצאת נגד האי אנושיות, וגם במקרה הזה אנחנו נהיה שם. כל הכבוד, רומן, חזק ואמץ.